משדר? זה משדר? בוקר טוב, צוות עתיד בריא, כאן פרדי משדר לכם. תראו, השבוע באמת פגשתי את אייל ברחוב, ככה פתאום הוא צועק לי, פרדי, פרדי! מגיע אליי, אומר לי, תגיד לי, יש לך ביטוח חיים? לא, אני חושב לי ביטוח חיים לכלב. מה זה ביטוח חיים לכלב? אבל פתאום אמרתי, בונה, יש פה משהו מעניין. לחתול יש 9 נשמות, לכלב אחד ביטוח חיים. גאוני, גאוני. אבל עזבו, זה לא הסיפור. האמת, אייל ביקש ממני לספר משהו מצחיק השבוע, אז אני רוצה לספר לכם את זה דחקה קטנה שלי. אתם יודעים, אנחנו הכלבים אוהבים לסמן טריטוריה. יש לי פטיש, אני אוהב לסמן בני אדם. כן, רוצים דוגמה? אני אספר לכם. היה לי יום שבת, הלכתי בים, פתאום ראיתי איזה הרצליאנית, משהו נכס, חבל על הזמן. הרצליה פיתוח, חייב לכבוש. באתי, התקרבתי אליה, הרמתי, הנפתי רגל ימין גבוה, ומה זה, נתתי אליה שפריץ, תאמינו לי, זה היה חזק, חזק, חזק. טוב, בכל מקרה, אני רוצה לאחל לכם שבוע טוב, נשיקות. רחלי, לא לקרוא את עצמך השבוע, כן? סך הכל, tomorrow is another day.